נתניה פתחו בניצחון את הפלייאוף עם יתרון 5 נקודות על האורחים הערב. לרוני לוי ושחקניו ברור שניצחון יוביל את הקבוצה ליעד שהציבו, לסיים במקום הראשון בפלייאוף התחתון. גם בסכנין מסמנים את צמרת הפלייאוף כמטרה כשיוסי אבוקסיס פוגש את הנתנייתים לראשונה מאז שפוטר ויכול להוביל את הקבוצה לנקודת ציון היסטורית. סוויפ עונתי של 3 ניצחונות על מכבי נתניה. בסכנין הפסידה בשני משחקי החוץ האחרונים שלה. כאן ג'אבר, טעות בהגנה וזה 1-0! על טעויות משלמים ובסם זערורה אומר thank you very much על הטעות הזו. 6 דקות של כדורגל, סכנין טועה, מכבי נתניה 1, סכנין 0. זערורה נראה בחודש האחרון כמו זערורה שדיברו עליו לפני התקופה שהוא הסתבך בשטויות וחיפש את עצמו. הוא פשוט עושה הצטרפויות נהדרות עם המון נוכחות. בנוי, מקבל את זה, לא ממהר לבעוט, ועכשיו יוהאן אצי בועט טוב, והצלה טובה של אלטמן, התקפה נהדרת. זה בעיטה שאלטמן חייב לקחת, כן? זה כדור חלש. מכבי נתניה יודעת שאסור לה לטעות. באיזו טעות. מטיאס דאבו עכשיו עובר יפה, תראו את התנועה הזאת. מאוד מהיר. הנה ההזדמנות לעשות 2-0, אבל הכדור הזה רחוק מהמסגרת, יציאה טובה של אבונין. הוא טוען שאבונין נגע לו ברגל ולכן הוא נשכב על הרצפה, נתן מקדמה וניסה לתת צ'יפ לאן אבונין, זה לא כל כך הלך. קשה מאוד להרי טוורש להגיע, אבל הוא מגיע. והכדור הזה כמעט מפתיע את אבונין שלו בשער. 2-0! אוסבילו כובש! עוד טעות בהגנה של בני סכנין, ואוסבילו מתקרב לדו ספרתי עם שער מספר 9 העונה. הטעות של מוחמד אבונין. תשמע, סכנין נותנת ונתניה לוקחת. אתה רואה שנתניה נכנסת להרחבה של סכנין, היא רוצה להפקיע גול. שוב הרי טוורש. טוורש בועט לרחוק. וואו וואו וואו, היה שווה להגיע הלילה הזה לאצטדיון מרים ולראות את הדיוק הפנטסטי בכדור עם הכינון הכי ישיר שאפשר. הרי טוורש, פסלו לו גול, אז זו התגובה שלו. 3-0 מכבי נתניה, גולאסו. יוסי אבוקסיס שותק, אבל הוא אומר לעצמו בלב, בונה איזה גול. סכנין לחפש את שער מצמק. הנה הגבהה, מוסטפא שייח יוסף, אלטמן מציל. כניסה יפה מאוד של שייח יוסף. אין פה קרן? אין פה קרן? לא הבנתי. מה, זה משקוף אולי? בוא נראה שוב. כן, נגע במשקוף. לא נגע בניב אלטמן. 3-0 מנצחת מכבי נתניה את בני סכנין, ומוחמד אבו יונס רואה את יוסי אבוקסיס המאמן שלו סופג הפסד שלישי מאז שהגיע. בסם זערורה, אוסבילו וגולאסו של הרי טוורש עושים הערב את ההבדל